אני חששתי שאנחנו ניפגש, נדון ונתאם, וכל זה ללא פירות. כשבהתחלה התחלנו היה מצב מאוד מביך, הייתה הססנות, כל אחד היה עם הצד שלו. בהתחלה הרגשתי קצת עם התלמידים שלא הבינו מה זה דו-קיום, אבל לאט לאט שהייתה הרבה פגישות, הרבה פעילויות משותפות בין שתי התלמידים, בין שתי בתי הספר. انا احبك ده كيف ما ده ما فلوت خبرتي ماشي احنا جايين هنا عشان ناكل مناقيش وعشان نكيف عشان نعمل تجارب ההיכרות הבין-דתית, הפעילות סביב נושאים דתיים שבעצם הם משותפים, יכולים לקרב בין הישראלים, בין היהודים ובין המוסלמים. וזה חשוב לבדוק ולראות שיש יותר משותף מאשר שונה.